תביא. אמא נו נו נו. אמא, תביא את המצלמה. אמא נו נו נו. אמא, תביא. אמא נו נו נו. אמא נו נו נו. יואו. איזה אמא נו נו נו. אמא נו נו נו. אצבע אמא נו נו נו. אמא נו נו נו. עזוב אותה. אמא נו נו נו. אמא, די כבר, את חופרת לה. אמא, זוזי. יונתן הקטן רץ בבוקר אל הגן, הוא טיפס על העץ, אפרוחים חיפש. אוי ואבוי לו, חובב. אבל איך היא מכירה את השירים? אמא נו נו נו. איזה חמודה. תעמיד אותה. אמא נו נו נו. תעמיד אותה, דני. רוני, בואי כפרה עלייך, בואי. רוני. היא חטפה את האנרגיה של דני, היא לא רוצה לנוח. אמא נו נו נו. תראה את השיר. מה את רוצה? איזה שיגועים. יודעת הכל, יודעת גם את הזה. היא רואה את הבובה של אוקסידן הכושי. והיא עושה לה. אני לא עושה לה כלום. אופסי דייזי, מי זה בא? אוקסי דייזי. היחידה. אופסי דייזי, דייזי דה. אמא נו נו נו.